יש! אני מתחיל, חבר'ה. היי חברים, הגענו למפעל של דני וגלית בשביל להעניק להם את גביע הוויגן פרנדלי. ולמה מגיע להם לקבל את הפרס הנחשק שכולם רוצים, המהולל, המפואר הזה? כי הם החברה הראשונה שסימנה את המוצרים שלה בתו הוויגן פרנדלי. בואו ניכנס. איזה רעב אני. שלום דני, שלום גלית. אתם יודעים מה אני עושה פה? ברור, באתם לאכול מלא עוגיות בחינם. אני אוכל בחינם? אז לטובת מי שלא מכיר אתכם, מי אתם? אז אנחנו דני וגלית, ואנחנו זוג ששם עצמו למטרה, להכין דברים מאפיים, טעימים, מפנקים ובריאים. כמובן שהכל טבעוני? ברור שהכל טבעוני, וגם יש לנו סדרה שמתאימה לנמנה מגלוטן. וסדרה ללא תוספת סוכר. ועוגיות ללא גלוטן וללא סוכר. ומקלונים. כדורי חלבון לטבעונים, טעימים, חבל על הזמן. אז לכבוד שהאמנתם בנו והייתם העסק הראשון שסימן את המוצרים בתא הוויגן פרנדלי, אני הכנתי לכם הפתעה, החלטנו להעניק לכם את גביע הוויגן פרנדלי. בבקשה, תתרשמו, תתרשמו, תראו למצלמה. אתם רוצים להגיד כמה תודות? בבקשה, קדימה, מצלמה שלכם. אני רוצה פעם להודות לדני. אני רוצה להודות לגלית. מסכים, תודה רבה חברים, בואו נשים את הפרס במקום. אם אתם חושבים על עסק נוסף שמגיע לו שאני אגיע עד אליו בשביל להעניק לו את הפרס, רשמו לי אותו בתגובות. פס זה היה?